שמי עדים, אני עובד בחברת פיינל, אני עובד במחלקת הפיתוח שם. ובאתי לספר לכם היום קצת על טריידינג, על העיקרים שהתחום הזה מעמיד לנו ועל איך אנחנו מפתחים מערכות מסחר. קצת היסטוריה, אם הייתם נלך בשני עשורים או שלושה עשורים אחורה, והיינו הייתם בודקים איך נעשה מסחר, בסדרות מסחר האחרונות, הייתם רואים משהו כזה, עם חבורה של אנשים שמדברים בצבע מסוים או לא בצבע מסוים, ונפגשים במקום מסוים, בזירת מסחר, זה היה נקרא פיט, ושם בעצם הם היו צועקים אחד לשני וזורקים פקודות של קנייה ומכירה, והמסחר נעשה בצורה כזאת. עושים סימנים. אתה יכול להפעיל את הלינק רגע? בואו נראה ככה 10 שניות, ננסה לראות 10 שניות מתוך מסחר בסיבות, שזה בורסה בארצות הברית מ-2006. אז אין פה כל כך רויץ, אבל אתם רואים, אנשים עומדים, סימנים אחד לשני, צועקים אחד לשני. ככה נראה 10 שניות במסחר, פעם זה היה נראה ככה. כמו בהרבה תחומים, מחשבים החליפו בני האדם, וגם היום, אם אתם תלכו ותפרגו לפי מקורות שונים, שאני בדקתי בוויקיפדיה, בערך 70 או 75 אחוז, המסחר הוא מסחר שנעשה על ידי מכונות. אני לא מתכוון לסוחרים שיושבים מול מסך ולוחצים על טיקים, אלא ממש על אלגוריתמים שמקבלים מידע ומעבדים אותו ומקבלים החלטה על פקודת מוציא פקודות של קנייה ומכירה. אתה יכול להפעיל את הלינק? בעצם מה שעוד מעט נראה זה נראה 10 שניות של מסחר במניית בלקברי. בעצם 10 שניות, הסרטון עצמו ביוטיוב הוא נמשך על פני קצת יותר מ3.5 דקות, אבל הוא בעצם מתאר 10 שניות של מסחר. בעצם המסחר בארצות הברית, כשסוחרים על מניה, אפשר לסחור על מניית בלקברי לצורך העניין, במספר וניוי במקביל, במספר בורסאות במקביל. מה שאנחנו בעצם רואים פה, אנחנו רואים 11, יש פה 11 בורסאות, שוב תזכרו, זה 10 שניות שנמרחות על 3.5 דקות, ובעצם כל קובייה כזאת זה בורסה, וכל פעם שהמחיר משתנה בספר הפקודות של הבורסה, כי איזשהו שחקן יכניס מחיר, שינה מחיר, אנחנו בעצם רואים איזשהו חץ כזה שיוצא מכיוון אותה בורסה, והדבר הזה יכול לתת לנו בעצם קנה מידה לאן העולם הלך, איפה היינו לפני 2 או 3 עשורים, ואיפה אנחנו היום. ובעצם אנחנו צריכים לפתח מערכות מסחר שיודעות לחיות בסביבה הזאת, סביבה שאנחנו מקבלים הרבה מידע, אנחנו צריכים לעבד אותה, ולפעמים אנחנו צריכים להגיב בפעולה של קנייה ומכירה. אפשר לעבור הלאה. אני חושב שבאופן כללי אפשר להגיד שאם מסתכלים על מערכת מסחר שבסופו של דבר צריכה לסחור ולעמוד בביצועים טובים, אז בגדול יש שני צירים שמעניינים אותנו. ציר אחד זה היכולת להוציא פקודות שיהיו פקודות רווחיות בסופו של דבר, והציר השני זה הציר של המהירות. בציר הראשון אני פחות הולך לדבר היום, אני הולך יותר לדבר על מה מעניין אותנו כשאנחנו רוצים לכתוב קוד שיעבוד בצורה מהירה. הרבה פעמים המהירות של הקוד שלנו תשפיע בסופו של דבר על הביצועים של המערכת שלנו, ותקווה אם המערכת שלנו תהיה רווחית או יותר. אז בואו ננסה רגע... עוד אחד אחורה שנייה. אז בואו ננסה רגע להבין ביחד את הכוחות שפועלים על מערכת מסחר שאנחנו מעמידים למסחר. אז בעצם הבורסאות השונות בסופו של דבר, השחקנים השונים, יכולים לשלוח הוראות של קנייה ומכירה לבורסאות השונות. הבורסה מנהלת איזשהו מבנה נתונים שנקרא order book, או ספר פקודות בעברית, ובגדול יש לנו בעצם מחירים לנכס של מסחר, יש לנו בצד ימין הצעות של קנייה, במקרה הזה יש פה על מחיר 1200
יש לנו 5,000 יחידות שמישהו רוצה למכור. בצד שמאל יש לנו את ההצעות לקנייה. ובעצם בסופו של דבר המידע הזה שנמצא באורדרבוק הוא מידע בעצם, האורדרבוק עצמו נבנה מכל הפקודות שהשחקנים שולחים לתוך השוק. המידע הזה הוא מידע פאבליקי, הבורסה בעצם מפרסמת אותו, בדרך כלל זה נעשה על ידי פיד של מולטיקאסט שהבורסה משדרת לכל השחקנים, וזה בעצם אינפוט אחד בתוך מערכת המסחר שלנו. הצד השני זה בעצם הצד שבו מערכת המסחר יכולה להחליט להוציא פקודות לכיוון הבורסה, ובדרך כלל נעשה על ידי TCP connection, זה בעצם connection שיש בין אותו קליינט לבין הבורסה. ובגדול זה הכוחות שפועלים על מערכת המסחר שלנו, לקבל את אינפוטים שמגיעים מהאורדרבוק, היא צריכה להגיע להחלטה מה לעשות והיא צריכה לפעול בצורה מהירה. אוקיי, אז איך אנחנו יכולים בעצם לפתח מערכות מסחר שיהיו מהירות? אז דבר אחד בעצם שמשפיע זה המרחק הפיזי. דמיינו לעצמכם שאתם בעצם יוצאים מההרצאה הזאת, הבנתם איך מפתחים מערכת מהירה, ישבתם בבית, פתחתם מערכת מהירה ב-C++. היא ממש ממש מהירה, היא מהירה יותר מכל המערכות האחרות שקיימות, ואתם בעצם שמים אותה למסחר והיא סוחרת, היא יושבת פיזית בתל אביב והיא סוחרת במאסדק. אם מישהו ישים מערכת שיושבת קרוב לנאסדק, אז הוא כנראה ינצח אתכם במהירות, כי יש בעצם משמעות למרחק הפיזי. אז זה משהו שצריך לשים לב אליו. נטוורק, זה משהו שאנחנו גם צריכים לשים לב אליו, אנחנו צריכים לבנות בעצם את הנטוורק שלנו בצורה כזאת שהיא תאבטם את הזמן ותביא למינימום זמן בין הרגע שקיבלנו בעצם אינפוט ועד שאנחנו מגיבים אליו. זה דברים שאני פחות נכנס אליהם בתוך ההרצאה הזאת, אבל זה דברים שצריך לקחת אותם בחשבון ובסופו של דבר הם משפיעים על הביצועים של המערכת. מערכות הפעלה, מערכת הפעלה, באופן כללי סיפור מערכת הפעלה בלינוקס לצורך העניין, עשינו פנים להשערה, עשינו מערכת מסחר שהבטמתם אותה והיא רצה בלגל חנימות, כי כנראה ההשערת הזה ביחד עם המערכת שלכם נתנו לכם ביצועים לא משהו. מערכות הפעלה שמגיעות בעצם מהקופסה, ולא רק מערכות הפעלה, גם קונפיגורציות של BIOS וגם hardware ביצועים, הרבה פעמים הן באות להפתם פיירנס והן באות להפתם טרופוס. תחשבו אותי על הסקייג'ולר של לינוקס, למי שעשה להתעסק בו מתישהו, הוא בעצם מנסה להריץ כמה שיותר פרוססים, הוא מנסה לתת פיירנס בין הפרוססים, והאמת שכשאנחנו פותחים מערכת מסחר זה קצת פחות מעניין אותנו. כשאנחנו פותחים מערכת מסחר אנחנו צריכים לזהות מהו הנתיב הקריטי, מהו הנתיב הקריטי שבקוד שלנו, שאנחנו רוצים שיפעל כמה שיותר מהר, מרגע שקיבלנו איזשהו איבנט ועד הרגע שאנחנו מגיבים לאיבנט הזה, ואת הנתיב הזה אנחנו רוצים להפעיל, אנחנו לא רוצים שאף אחד יפריע לו לעבוד. ומערכת ההפעלה לפעמים יכולה להפריע לנו לעבוד, ואנחנו צריכים להכיר את הפוליטים שם ולדעת איך בעצם לקנפג אותה כדי שיתתאים לפוליטים שלנו. מדידות, אם תנסו לכתוב מערכת מסחר מהירה בלי למדוד אותה, אז זה כנראה לא ממש יהיה. מדידות זה חלק מהמשחק, אנחנו צריכים למדוד גם את החיים שאנחנו כותבים, אבל גם את המערכת בסופו של דבר. אנחנו נראה קצת בהמשך איך אנחנו מודדים קוד שאנחנו כותבים, אנחנו רוצים לעשות לו קצת מיקרו-רטמה. אבל יש משמעות גם למדוד את המערכת מבחוץ. זה אחד מסוגי המדידות הכי חזקות שנותן לכם פידבק אמיתי, על מה קורה למערכת ואיך המערכת באמת מגיבה. כי לפעמים כשאנחנו מודדים מתוך הקוד, אנחנו מקבלים בעצם לא את כל התמונה ולא את התמונה האמיתית. כשאנחנו מודדים את המערכת מבחוץ, מהרגע שפאקי נכנס פנימה ועד הרגע שפאקי תרוצה, אנחנו יכולים בעצם לקבל תמונה יותר קוהרנטית על מה המחליל של המערכת. ותכתיבה של קוד מהיר, שזה אני מדבר קצת היום. אז בואו נסתכל רגע על קוד. יש לי פה תוכנית, בתחילת החיים שלה היא מחזיקה מערך בגודל 32K. בתחילת החיים שלה עוברים על המערך ומגרילים, מערך הוא מערך של אינפוט, מגרילים מספר בין 0-255 בכל איתה במערך. אחרי זה אנחנו לוקחים שעון. אנחנו עושים איטרציה של 100,000 פעמים, ובכל פעם אנחנו
קשורים על כל האיברים בחברה, ואנחנו רוצים פה איפה, אם הרכב במערך גדול מי נותן תוכנית בדיוק, הוא עושה בדיוק אותו דבר, אבל אני רק עושה פעולה אחת, ורק אחרי זה אנחנו נתחיל בעצם את הלופ. מי חושב שהתוכנית הראשונה תרוץ יותר מהר? כל ההבדל בין התוכניות זה שזאת קוראת לסוף, היא ממהלת במערך, לפני שהיא נכנסת לקטע של סוחר. אם היא כבר צריכה לעשות את זה, היא יכולה לעשות את זה בסמינר, דרך האמצע, ואז... כן, אבל התוכנה הזאת... זה ספורט, כבר פעם, זה הידע של מעל גודל עצמך. אז מה שבאמת קורה, זרקו את זה, זה... זה הברש פרדיט שלי, בדיוק. תעבור בבקשה ל... אגב, זה אחת השאלות הכי, עם הניקוד הכי גבוה בסטאפ-אוב-אוצלו. זה, על העובדה שמיון גורם למשהו יותר. נכון, ומה שמעניין פה זה שזה קצת קאונטר אינטואיטיב. זאת אומרת, אני עשיתי פעולה נוספת, אני בעצם מיינתי את המערך, אני מיינתי את המערך ואין לו בעצם, מערך של 32 אלף אינטואיטיב, אבל תראו את הביטויים. מה שבעצם רצה, כאשר המערך היה לא ממוגן, רצה ב-22 שניות, התוכנה שרצה, ככה ממורה על מה צריך לשאול את זה. אנחנו רואים פה בעצם output מתוך פרט שקצת מרמז לנו על מה קורה מאחורי הפלאים. אנחנו בעצם רואים שקבעות ה-interaction per cycle בתוכנה הלא ממורה מכמות ה-interaction per cycle כאשר אני זוהב למיון את המערכה. ולבית אני רואה את כמות הבריינש מסתובבים. המערך הוא לא ממוין לי הרבה יותר לזמור. אז מה הדבר הזה בעצם נגרם? הוא נגרם בעצם מאותו מנגנון שקצת הסתיר אותו לקודם של פייפליין, בצורה שבה בעצם המעבד עובד. המעבד עובד בצורה של פייפליינים, של פייפליין, הוא בעצם נצא להפתם את כמות האינטראקשן פר סייקל, שהוא מצליח שהוא יכול בעצם להריץ פייפליין. איך הדבר הזה נעשה? הדבר הזה נעשה בצורה כזאת שלוקחים כל אינסטרקשן ומחלקים אותו בעצם למספר סטייג'ים שונים. בדוגמה הסינתטית הזאת, יש לנו סטייג' אחד שזה פאץ', בעצם מביאים את האינסטרקשן מתוך זיכרון, בסטייג' 2 עושים לו דיקוד, בסטייג' 3 ממש עושים לו אקסיקיוט, ובסטייג' 4 בעצם כותבים חזרה את התשובה לרגיסטר או לזיכרון. על ידי זה בעצם שחלקים את זה לסטייג'ים, הוא מעבד מסוגל לקרוא בכמה אינסטרקשנים בו זמנית. בואו נראה את זה שנייה, לצורך העניין, בזמן אפס אף אינסטרקשן הוא בטיפול. בזמן אחד המעבד מתחיל לטפל ועושה את שלב אחר של האינסטרקשן הירוק. בשלב שתיים הוא כבר עושה דיקוד לאינסטרקשן הירוק ומתחיל לטפל גם באינסטרקשן הסגול. סגול, נכון? אני כבר צבעים, אני נראה לי סגול. והבנתם בעצם את הרעיון, בצורה הזאת בעצם אנחנו מסוגלים להרים, המעבד מסוגל לבצע יותר אינסטרקשנים פר סייקל. מה קורה כשאנחנו כותבים איף? כשאנחנו כותבים איף אנחנו מכניסים את המנגנון הזה לקצת בעיה, בגלל שהוא צריך בעצם להחליט אם הוא עושה את האינסטרקשנים שקורים ישר אחרי האיף, אם האיף מוכר למטור, או שהוא עושה את האינסטרקשנים שקורים אחרי האס. מה האופציות של המעבד? האופציות שלו זה לחכות. עד שיתגלה לאיפה הוא צריך לקפוץ, אבל אז אנחנו בעצם מאבדים סייקלים. והמאבדים היום, מה שהם עושים, הם באמת מחזיקים איזושהי יחידה שנקראת פרנץ' פרדיקטור, שהמטרה שלו היא באמת לנחש לאיפה לקפוץ. אם המאבד ניחש נכון, מגניב לנו, אנחנו נקבל מספר של סייקלים יחסית גבוה. אם המאבד טעה, מה שיקרה זה פלאש. הבן יעשה פלאש בכל האינסטרקשנים שהוא יוריץ ויתחיל להריץ אותם מחדש. וזה בדיוק מה שקורה בדוגמה הזאת עם הסוף. בעצם זה שקראנו לסוף, מה שבעצם גרמנו זה גרמנו לברנץ' פרדיקטור, העלינו את הסיכוי שלו בעצם לנחש נכון לאיפה אנחנו נקפוץ, כי זה מבוסס שם על הוריסטיקה.
וזה משהו שאנחנו צריכים להיות מודעים אליו כשאנחנו כותבים קוד, אם אנחנו רוצים שהקוד שלנו ירוץ בצורה מהירה. אוקיי, עוד דוגמה שמבחישה הרעיון שאני מניח שאתם מכירים. יש לי פה מטריצה, בגודל 256 או 256. אני ממלא את המטריצה בערכים רנדומליים בתחילת התוכנית, אני לוקח שעון, אני רץ 100,000 פעם, ובעצם כל פעם אני בעצם עובר על כל המטריצה שלי, בדוגמה הזאת אני עובר על המטריצה בצורה שורה-שורה על המטריצה, בסדר? כל פעם אני עובר על המטריצה, ואני פשוט סוחב את האיברים במטריצה. לוקח זמן, מדפיס. התוכנית הבאה עושה כמעט את אותו דבר, חוץ מזה שהיא בעצם עוברת על הערכים של המטריצה עמודה-עמודה. מי נראה לכם תרוץ יותר מהר? מי בין המבדל? ראשונה. למה? קש, נכון. באמת, הפרף מראה לנו את זה בצורה די ברורה. אנחנו רואים בעצם שהתוכנה שרצה שורה שורה רצה 17 שניות, התוכנה שרצה עמודה עמודה. 19 שניות, רואים את כמות. אלו הקש פסים שקורים פה. עשו. זה משהו ידוע, אנחנו מכירים אותו, אבל צריך לשים לזה לב, כשאנחנו כותבים קוד, אם אנחנו רוצים שהקוד יעבוד בצורה מהירה, וגם במערכות מסחר יש לנו, מבנה נתונים, אנחנו ניגשים לקוד שיושב בזיכרון, אנחנו צריכים לכתוב אותו בצורה כזאת שננצל את השימוש באלגוריתם שלנו. אוקיי, אז לפני כמה חודשים קרה משהו מעניין במחלקת הפיתוח אצלנו, ואני רוצה לספר לכם קצת על הדבר הזה. זיהינו שאחת המערכות שלנו תקופה למקצה שיפורים ובעצם עשינו לה איזשהו מקצה שיפורים ולקחנו איזושהי פונקציה ספציפית ורוצינו אותה כפוד צ'אלנג' למחלקת הבעיה היה גם בוא נהנה מחוכמת העמודים, בוא נראה לאיזה פתרון אבל כשהבורסה מפרסמת אותם בהרבה מקרים, היא מפרסמת את זה כסקייל אינט. בסדר, זו דוגמה על אספקט של בורסה, אבל אתם רואים שהפרייס מופיע כאינט 64. ובעצם, באותה מערכת היה לנו בעצם צורך לעבור מאקספוננט אחד לאקספוננט שני. כאשר הבורסה בעצם מפרסמת לנו את ה... מספר כסקייל דינטי, אנחנו גם יודעים באיזה אקספוננט הוא זה. בואי נגיד שהבורסה רוצה לפרסם את המחיר 0.15, נגיד שהיא עובדת באקספוננט של מינוס 2, אז המספר שיהיה לנו, מינט שיופיע, אנחנו נקבל את זה, נדע שהיא עובדת באקספוננט מינוס 2, ונוכל לעבור בעצם את הערך האמיתי, המחיר האמיתי. אם הבורסה עובדת באקספוננט מינוס 4 לצורך העניין, אז המספר שהיא בעצם תפרסם יהיה 1500. אנחנו נכפיל ב-10 מינוס 4 ונגיע לאותו מספר. הצורך שלנו היה לכתוב בעצם פונקציה שיודעת לעבור בין אקספוננטים. היה לנו צורך בעצם, נגיד שהבורסה עובדת באקספוננט של מינוס 2, ואנחנו צריכים לעבור לאקספוננט של מינוס 4, ממי אקספוננט. אז אנחנו צריכים בעצם לקחת את המספר. הבורסה פרסמה, ומה לעשות לו? להכפיל אותו במאה. בסדר? אם המצב הוא הפוך, המצב יכול להיות הפוך, בעצם כשאנחנו צריכים לרדת באקספוננט, אז צריכים לעשות בעצם פעולה של חלוקה. קיבלתי 1,500, חלק מ-100, 15, בסדר? אז זאת הפונקציה שיצאנו ממנה, זאת הפונקציה שניסינו להבטל. מה שחשוב להבין זה שהפונקציה הזאת נקראת כל הזמן. אם דיברנו קצת על הנתיב הקריטי, הפונקציה הזאת נקראת כל הזמן, והיא לקחה לנו 66 שנה, ואפילו שזה נשמע מעט, היא נקראת כל הזמן, אנחנו רוצים לקבל שם שיפורים. בואו נראה מה הפונקציה עושה, היא בעצם מקבלת אינט 64 מנטיזה, שזה בעצם מנטיזה, מקבלת את האקספוננט,
קוביט, ובאל את האינטרנט השירותי. והיא מכתירה על 64. אז בואו נראה רגע מה הפונקציה הזאת. היא מחשבת בהתחלה את ההפרש בין קוביט שרוצים לעבור בודקת, אם בכלל צריך לעשות משהו, אם אנחנו נמצאים באותו אקספוננט לא צריך לעשות כלום, פשוט מחזירים את זה. אם ה-D קטן מ-0, מה שצריך לעשות בעצם זה פעולה של אפס, אז מה שעושים פה זה בעצם מזמנים את הפונקציה, קודם כל קוראים לאבסולוט, ואחרי זה מזמנים את הפונקציה פאור, ה-10 בחזקת ה-D שיצרנו, ואת זה אנחנו נכפיל במנטיסה. ה-Else, מצב שאנחנו צריכים בעצם לעשות פעולה של חלוקה, כמו שקודם הייתם לעבור ב-1,000 ה-1,000. זה עושה בעצם משהו דומה, שאני בכמה צריך לחלק, לא עושה פה פעולה של חלוקה. מה נראה שפה... בהתחלה מה שהיא עושה, היא קוראת את זה לאיזושהי פונקציה שלנו, שקשקש, מה שהדבר הזה עושה, זה בעצם עושה ממסק, עושה ממסק, זה אזור מאוד גדול בזיכרון, אנחנו רוצים בעצם, שכל קנדידט שנקבע עכשיו יתחיל מאיזשהו בסיס שווה. אחרי זה אנחנו מבצעים, רואים את הרום המקוריישן, זה מספר יחסית קטן, אנחנו עושים פה בערך 1,000 אינטרציות, ומזמנים ממש את הפונקציה שלו שאני אגבוד אותה. הדבר הזה נעשה כדי לתת סיכוי לאבסטרקשן קאש בעצם להיטען באופקודים של הפונקציה הזאת. רוצים לתת צ'אנס לפונקציה. אחרי זה אנחנו לוקחים זמן. משהו שחשוב להגיד לכם פה, זה שלקחת זמן, לוקח זמן. אז בצורה שבה אנחנו עושים את הדברים בעצם שבעצם התשובה שבה הוא לוקח זמן, הוא לוקח זמן בלי באמת לרדת לקרנל, הוא עושה את זה ביוזר קטן. דבר זה לוקח בערך 60 נאנו, ואנחנו גם לא לוקחים זמן כל פעם שאנחנו קוראים לפונקציה. עושים הרבה איטרציות, לוקחים עוד פעם זמן, ואז יכולים לעשות חישובים, לעשות ועוד נקודה שמנהלים את זה, שאנחנו בעצם בחרנו פה בעצם כל הפונקציה על ידי לא רצינו שתקבל פה את התוכנית הזאת, ולכן בעצם קראתי לזה פה. אז זו התוכנית, ביקשת לנו בואו נראה את הפתרון הראשון. אז הפתרון הראשון, מה שהוא מנסה לעשות, הוא מחזיק פה בעצם
שני מערכים. מערך אחד מול פאוור זה בעצם נהיה מערך שבו נכפול את המטריצה, המערך של דיפ פאוור אוף 10 זה המערך שבו נחלק את המטריצה. הרעיון פה יהיה מאוד פשוט, אם לצורך העניין הגענו שאנחנו צריכים לעבור נגיד מ-15 ל-1500, אנחנו צריכים להכפיל ב-100, מה שיקרה זה אנחנו נחשב איזשהו אינדקס, אנחנו כבר נראה את הכל, אנחנו לא רוצים לקפוץ בין הסליידים, אנחנו נחשב את הערך של האינדקס ואנחנו נקפוץ למקום המתאים במערך. בדוגמה שנתתי, אם אני צריך להכפיל ב-100, אני אקפוץ בעצם למקום הזה במערך, ופה אני אכפיל ב-100 ואני אחלק במספר הזה. המספר הזה זה 64 ביט שכולם, כל הביטים בדיוקים לצורך העניין, וחלוקה תיתן לי 0, ולכן בעצם כפלתי ב-100 וחיברתי עם 0. אם אני צריך לעשות את הפעולה ההפוכה, כשחלוקה ב-100, אני בעצם אקפוץ לפה, אני אחלק ב-100 ואני אכפיל ב-0. אני אחבר אותם ואני אקבל חלוקה ל-100. בואו נראה את הקוד. הנה הקוד, בסדר, יש לי פוינטר בעצם למרכז המערכים, אני מחשב את הדיף, ובעצם אני ניגש למקום המתאים במערך, וכמו שאמרתי, אני גם מחלק וגם חיל. בסדר? הפעולה הכי כואבת פה היא באמת הפעולה של החילוק, אני בעצם מחלק בכל בסדר? אבל הפעולה של החילוק היא באמת פעולה יותר. יש שם איזה פעולה? איפה? הנה, שאתה חייב אותה. כן, אני רוצה להפריף אותו. רואיף את זה... לא רואיף את זה כי זה היה משתנה סטטי, ולא... רואיף את זה כי היה משתנה סטטי, אז אנחנו נראה את זה גם בדיוק בהמשך. אוקיי, אז אין פה איזה הפתעה או משהו כזה, בגדול יש פה פעולה של חיסור, יש פה פעולה של כפל, יש פה את הפעולה של החיבור ופעולה של... פתרון הזה נרץ ב-28 נר. שהוא כבר שיפור מהיד. כל העלות של כל הפקודות אתם עושים את הפעם? תגיד, יש פה 10 ו-9 לא, לא, אני ממש לא רוצה לדעת. לא, אני לא יודע בנושא. אוקיי. היה עכשיו. אוקיי, בואו נסתכל רגע על... בואו ננסה לראות פתרון שאולי יותר טוב או פחות טוב. סולושן 2, בוא נראה מה הוא מנסה לעשות. הוא מחשב את הפער בין הצור לפרום בהתחלה. הוא עושה פה היט, ויש פה איזשהו ניסיון בעצם לחסוך בכמות הפעולות של הכפל. ופה הוא עושה עוד משהו מעניין, שהוא גם מנע את פעולת החילוק, הוא בעצם כופל בדאבל. בסדר? זה יותר טוב מחלק מילים. בואו לא נעבור על זה. רגע, רגע. אבל זה כן רק ב-23 נאנו. בסדר? החסרונות של הפתרון הזה זה שכמובן יש לנו שם איפים, אנחנו נסבול שם מברנצ'ים. היתרון ביחס לחלק הראשון זה שאין לנו כבר פעם. אין לנו חלוקה באינט, ויש לנו הכפלה בדאבל. נכון, הוא גם נהיה טוב. אוקיי, סולושן 3. סולושן 3, מה שנמצא פה, אנחנו מגדירים בהתחלה פוינטר פונקציה, אחר כך אנחנו מגדירים פונקציה שנקראת פרס מאוד, מה שנמצא היא בעצם לפקר את המטריצה. פס בי, מקבלת משתנה פרוסטטית, שבעצם מתחלק. פס כאן, עושה כלום. ומה שאנחנו עושים פה בעצם, אנחנו מחזיקים מערך של 31 פוינטרים. ואנחנו
ואנחנו בעצם באו לפה פייפן, מגירים את הפונקציה הזאת. זה דומה לרעיון הקודם בהקשר של זה שאנחנו מחזיקים איזשהו מערך, ולפי ההפרש קופצים למקום. אז מה אתם אומרים לך? אתם מתאים אותו? הכל פה קומפל במינוס בר, הכל קומפל במינוס אור שלו. איך? נכון, ומה יכול להיות פה מגניב? יכול להיות מרופף, אבל... אז יהיה יותר קוד, כי יהיה לנו יותר פונקציות טמפלטיות, אבל יש משהו ממש מעניין שקורה פה, אז תעבור את השקף הבא. אז זה הפונקציה עצמה, אין פה שום דבר, יש קרקיה, אבל פה קורה משהו מעניין, זה הפונקציה פאסטית. פונקציה פאסטית, הטמפלטית, מה שהיא עשתה, היא קיבלה את המנטיסה, היא חלקה במשתנה הטמפלט. תקופה של האב של גיב. איך זה קרה? זה קבוע. הוא מכפיל. הוא מכפיל. הוא מכפיל. הקומפיילר יודע את המספר. הקומפיילר יודע את המספר. בגלל שהקומפיילר יודע את המספר, הוא יכול לעשות אופטימיזציה ובעצם להפוך את הפעולת חילוק, כי אנחנו כתבנו שם חילוק. הוא הופך את הפעולת חילוק לפעולה של כפל ושיפטים. והדבר הזה בעצם מונע את פעולת החילוק. אז זה נחמד, זה מגניב, זה רץ ב-20 נאנו. מי שהסתכל דרך אגב על הפתרון הזה, מי שדאג, אחד הצרכים עשה את זה, זה קצת ספוילר, אחד הצרכים הלך להסתכל, הוא הבין מה אתה פעיל עושה. אחרי זה הלך קצת עשה את זה. זה קצת מסביר לנו למה כדאי לנו להסתכל. אוקיי, סולושן 4. סולושן 4 מחזיק מערך של דאגלים. תשחרר, תסכם. מחזיק מערך של דאגלים, מחזיק פוינטר למפת המערך. בעצם מחשב את רום דאז למקום הנכון במערך, ופשוט עושה הכתלה. אין לנו פה איפים, אין לנו פה פעולה של חילוק, יש לנו פעולה של כפל בדאגלים. מה החסרון בפתרון הזה, אם שהוא מרח? קודם, יש פה די רפרנס מיותר, יש פה שתי חסרונות האמת, אבל תכף נראה להם את השני. יש פה די רפרנס מיותר, יכול לעבור בשקט? הדי רפרנס הזה הוא בעצם אנחנו יכולים להימנע ממנו. אנחנו יכולים להימנע ממנו על ידי זה שאנחנו נגדיר את זה. הפתרון הזה זה גם פתרון 5. הוא באמת נמנע את הדירפנס הזה על ידי זה שהוא הגדיר את המשתנה בסטטיק. בעצם זה שהגדרנו את הסטטיק, בעצם הטמפלר יודע שהמשתנה הזה לא משתנה בעצם, הוא יכול לבטא שהוא לא משתנה. ולכן לקפוץ ישר בעצם, ולא לעשות דירפנס. וזה רק לא חושב סנטיקה. אני יכול... זה פופל? זה... אפשר גם... בבית שיחקתי עם זה קצת, אפשר גם להגדיר את זה כקונסטנט, וזה עושה בדיוק את אותו סט. אבל אז הוא לא יכול... אתה לא צריך לשנות אותו, הוא לא משנה, אבל לא באמת צריכים לשנות אותו. הקומפיילר לא יכול לעשות אופטימיזציה על פי הערכים? אני מתבואים פה באדום בגלל שבאמת אפשר להיפטר מהם. אז הפתרון הזה הוא 16.4, בואו נראה את הפתרון הבא. הפתרון הבא, שזה בדיוק מה שאתה אמרת עכשיו, זה מה שמתכנת עשה פה. הוא בעצם זיהה שהוא יכול להעיף את אותם המורות. הוא מעיף את אותם המורות על ידי זה שבצורה אקספליסית הוא בעצם מכניס את הפרום פחות 2 לתוך מין 16.
גם אם היינו עושים בפתרון האור, היינו עושים קאסט, זה גם היה עושה את אותו אפקט, וזה באמת חסך לנו, חסך לנו לעוד שני אור קודים, הדבר הזה רק חודש עשרה. אוקיי, סולושן 7, לא ליבה. אז סולושן 7 הוא בעצם מה שעשו פה, מה שאותו בחור שעשה פה, הוא עשה את מה שהקומפיילר עשה מסולושן 3, כמו משהו דומה. בעצם תחשבו רגע שאם אתם רוצים לחלק את X ב-1000, אתם בעצם יכולים לעשות X כפול 2 כפול 32 חלקי 1000, לחלק ב-2 כפול 32. אוטומטית הכל בסדר, נכון? מה זה X כפול 2.32 זה הדבר הזה? אני יכול להגיד שזה שווה בערך, אבל שווית בעצם את החלק הזה, שווה בערך ל-X כפול, נחלק ל-2.32. אם אני יודע לעשות את זה, אני בעצם מפה יכול בעצם להכפיל ולהכפיל ולעשות שיף. אמרתי מפעולה של חליפה, קצת מה שהקפיילר עושה לנו בעצמו, שיהיה לו מספיק מידע כדי לעשות את זה. אמרתי בעצם מחליפה, כפת של חליפה של חליפה. אז אני באתי דיוק, ואם נעבור לשקף הבא, אז אנחנו נראה שאין פה את כל הדוגמה, ואני לא אכנס פה לכל הסידאו פה בדברים האלה, אבל זה עובד. זה בדיוק מה שיש בו, יש בו בעצם את הערך שבו יש בו שלושה מערכים, יש בו את הערך שבו אנחנו צריכים להכין, יש בו איזשהו ניסיון להתמודד עם הערכים בדיוק, להתחבר עם המה הוא בא לזה, ויש בו את השיפוט. וזה בעצם מה שהפתרון הזה עושה. אבל זה יחסית יותר מוכן, הייתי יכול לכתוב טיב וזמול ולהשתמש בו בכל הסולות של דיוקים שלנו. זה נקרא זו אפליקציה, אבל זה של המוכן זה דבר. יכול לעשות את כל הגורים משתמש באותו כלים כולם. אבל אתם ניסו לעשות את זה. כן, אבל כל האחרים זה... חברה מעניין החוץ של... כן, אבל... הדבר הזה, זה כל צ'אלנג' של הפיתוח, בעצם כל מי שרצה להשתתף, השתתף, הגיש את הפתרונות, ואחרי זה עשינו על זה מעין... בואו ננסה ללמוד מהדבר. וזה בעצם היה המטרה שלנו. זה גם את הפתרון. שפחות הלכתי לבין בצורה הכי ילים. פה אתם יודעים מה שאתם עושים בתמונה. אם בא לכם לנסות פתרון שתתמודד עם הדבר הזה, לאו דווקא זה יכול להיות שפתרון הכי טוב. אתם יותר מוזמנים. המצגת הזאת תהיה באתר, יש גם כתובת אימייל שאתם יכולים לשלוח פתרונות, ואני מבטיח לכם שאנחנו נריץ את זה על הבנצ'מארק ונספר לכם את זה. מה אתה יודע על זה? ורץ באמת, אם אתם אינטואיט וזה מגניב אתכם לעשות את הדברים האלה, דברו איתנו, לגמרי. אפשר לעשות פה גם פתימזות. כן, פה. לז. טוב, אז אני רוצה לסכם. מה ראינו קצת היום? ראינו שהסביבה של HFT Low Latency Code השתנתה בצורה משמעותית. למשך השנים, וגם כל הזמן חי וזה הולך ומשתנה. ראינו בעצם שאנחנו צריכים לפתח מערכות מסחר בתוך כל העולם הזה שיודעות לעבוד בלייטנסי נמוך וגם בג'יטר נמוך, קצת פחות דיברתי על זה, אבל אחד הדברים שאנחנו מנסים לשים לב אליהם זה שגם הג'יטר של המערכות שלנו יהיה נמוך. אנחנו רוצים מערכת שעובדת בלייטנסי נמוך כל הזמן, ולא שפתאום יהיה איזה... תחשוב שיש לך לא לעבר. מתוך חמש הזדמנויות, אתה מצליח להגיד מהר ארבע מהם, אבל ההזדמנות הזאת, החמישית, אתה לא מגיב מהר, וזה יכול לדחוק על כל הסיפור. זה מה, החוק הפעלה לגדולות או
תלוי. אתה יכול לקחת את לינוקס ולהפוך אותה למערכת שיותר קטנים לצרכים שלך. אתה צריך לדעת מה השנות שם. זה נושא שלם. כמו שציינתי, את הדיפולט של לינוקס מגיע, הוא לא מגיע מוכן למערכת רגיס. לא. אוקיי, דיברנו על זה שיש כמה פקטורים שמשפיעים בסופו של דבר על המהירות שהמערכת שלכם תעבור בה, זה לא רק הקוד, יש עוד דברים מסביב, ודידות זה מאסט, אי אפשר לפתח מערכת מספר שעובדת מהר בלי למדוד אותה ובלי למדוד אותה כל הזמן. אם אתם רוצים לפתח קוד שעובד מהר, תסתכלו על האסמבלי, זה עוזר, זה גם עוזר כי אתם יכולים לפעמים להבין מה אתם יכולים לעשות עבור הקומפיילר כדי שהוא יעשה אופטימיזציות והכל שאתם יכולים לעשות יותר מהר, וזה גם עוזר כדי לקבל רעיונות לפעמים, לגבי מה שאתם עושים. וכמו שאמרנו, בא לכם להשתתף באתגר, אנחנו לגמרי נשמח, תבואו איתנו.